רחל קלרמן. רחל, שלום לך. שלום, שלום. את דודתו של איתן מור, שנחטף לעזה, ואת חלק, צריך לומר, מפורום תקווה של משפחות החטופים. רחל, איך אתם בפורום, איך אתם כמשפחה מגיבים לדיווחים האלה ביממה האחרונה על עסקה אפשרית, התנאים שאתם שומעים? טוב, אז באמת אנחנו בפורום תקווה הופתענו לשמוע את ההצעה הזאת. אנחנו באמת חושבים שצריך לתת הכל, אבל לא אנחנו אלה שצריכים לתת הכל, אלא החמאס הוא זה שצריך לתת הכל. יש עוד הרבה מה ללחוץ עליו והרבה דברים שהוא יכול לתת. אם הזכירו מקודם את הסיוע, המסעיות, עמוסות סיוע שנכנסות כל יום, אפשר להגיד כל יום שהחטופים לא חוזרים, אנחנו עוצרים את המסעיות, אפשר ללחוץ מאוד על החמאס, גם ביוש וגם בעזה, על התנאים של האסירים הביטחוניים. יש המון דברים שאפשר לעשות כדי שחמאס הוא זה שירגיש לחוץ ולא אנחנו, ושנדאג למשהו, גם אם כבר עושים עסקה, אז שזה תהיה עסקה שלא מסכנת את 10 מיליון הישראלים שנמצאים פה. וזה אומר לא לשחרר מחבלים גם על הידיים בשום צורה. זה תנאי מאוד בסיסי שאסור לעבור עליו מבחינתכם. נכון, אנחנו ראינו שמי ששוחרר בעסקת שליט, שסינואר וכל מיני העוזרים שלו, הם אלה שעכשיו חטפו, לא ספציפית הם, אבל הוציאו את החטיפה הזאת ואת הטבח הזה, ולאן הגענו בעקבות זה. אנחנו לא מוכנים להגיע לדבר נוסף שכזה. כן. אנחנו לא מוכנים להעמיד בסכנה את 10 מיליון התושבים שפה, בממש בסכנה קיומית, כי עכשיו הוא גם המצב הרבה יותר חמור, שמסתכלים עלינו, מסתכלים לראות האם כדאי לחטוף לנו או לא כדאי לחטוף לנו. אף חטוף מהחמאס שמשתחרר עם דם על הידיים לא חוזר בתשובה כנראה, אלא המטרה שלו היא לחטוף עוד כדי להוציא עוד כאלה שלא ישתחררו, ואנחנו לא יכולים לתת לזה לקרות. אנחנו חושבים שצריך לשחרר אותם, בוודאי שצריך לשחרר אותם, אבל על ידי לחץ על החמאס. לחץ חזק מאוד, עוד לא מיצינו את כל האפשרויות, אנחנו גם לא מתקרבים לשם. יש לנו עוד הרבה מה ללחוץ אותם. מה, איך את באמת מתרשמת מהפעולות האחרונות? אנחנו רואים את הטבעת בח'אן יונס הולכת ומתהדקת, הפעילות המשולבת שעושים שם, גם מעל הקרקע, התמרון הסימולטני הזה מעל הקרקע, מתחת לקרקע, מתחיל לקדם את הלחץ על חמאס יותר ויותר. מעולה. אז א', אנחנו באמת מודים לכל החיילים שנלחמים שם עבור כולנו, ולכל מקבלי ההחלטות שמקבלים את ההחלטות באומץ. אנחנו רוצים לעודד אותם לזה, להמשיך עם זה, ובאמת אנחנו במשא ומתן. מי שמצמץ ראשון, כולם רואים את זה. אסור שזה יהיה אנחנו, וטוב שאנחנו ממשיכים. ואנחנו רוצים להמשיך, כי בסוף אנחנו אחרי 4 ימים וקצת אולי יש יותר חולשה, הם, ברור שהם במצב הרבה הרבה יותר חלש, הרבה הרבה יותר ניזוק, וגם אם הם משדרים משהו אחד, ברור שאנחנו כבר הרבה הרבה יותר קרובים לנקודת לחץ גדולה שהיא תוציא מהם דברים שאנחנו רוצים. רחל, אבל את משוכנעת שאנחנו נהיה לא אלה שנמצמץ? כי יש גורמים בתוך הקואליציה של נתניהו, הנה אנחנו רואים היום את התגובה של השר איתמר בן גביר בהקשר הזה, שקצת חוששים שאולי יהיו כאן ויתורים מסוכנים, שהם בבחינת ויתורים שהם מרחיקי לכת. איך את מתרשמת בעניין הזה? אנחנו בשביל זה קוראים ומבקשים להיות חזקים, ללחוץ אותם עוד ועוד, ולא להיות אלה שנשברים, חס וחלילה. כן, בינתיים אנחנו רואים היום את הלחץ של המשפחות. כן. תכף נוכל לראות שוב את התמונות היום ממעבר ניצנה. היה ניסיון למנוע את המעבר של הסחורות בכרם שלום השבוע, וראינו את אותו צו אלוף שהוצא כדי למנוע את המחאה שם. בואו נבקש לראות את התמונות היום ממעבר ניצנה. היום הצליחו למנוע כניסה של מסעיות גם משם. אתם שותפים למאבק הזה. נכון מאוד, אנחנו חושבים שלא הגיוני שאנחנו, אין לנו מושג מה קורה עם האחיין שלנו, עם שאר החטופים, בוודאי שהם לא קיבלו שום סיוע, שום עזרה רפואית, שום ביקור או משהו כזה, ובכל זאת ממשיכות מסעיות להיכנס, כשיודעים בוודאות שרוב התכולה של המסעיות מגיעות ישירות לחמאס, אם הם משתלטים עליהם או
לא יודעת איך, אבל מגיעות לחמאס, מתדלקות אותם. לא ייתכן שזה יקרה, כשאנחנו לא יודעים שום דבר על האחיין שלנו, שום סיוע שהוא קיבל. כן. אנחנו באמת רוצים למנוע את זה. רחל קלרמן, דודתו של איתן מור, שחטוף ומוחזק בידי חמאס, תודה רבה שדיברת איתנו, רחל, ואנחנו מצטרפים כמובן לתפילה שלכם ושל כל המשפחות לראות את כל החטופים כאן במהרה. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה.